שדה בלקתה בשיבולי מלחנה השדה. שלום. ילדה, מה את עושה פה? קודם כל אני לא ילדה, אני חזרתי עכשיו מהגורן, אני בסטטוס אחר. דבר שני, מה את עושה פה? אני מחכה למישהו. למי? מה אכפת לך? אני יכולה לעזור לך, אני מכירה את כולם. ילדה חטטנית ומגעילה. תלכי מפה, זה לא משנה. למי את מחכה? את מפריעה לי. למה? למה, מה את מחכה? למישהו שהוא חייב לי חיים שלמים. חיים שלמים? מי זה? בטוח אני מכירה. אני אשת חיל, אני יודעת מי זה כולם. אוי, את בוורידים. תלכי. הנה יהודה. זה הבן של יעקב, את מכירה אותו? איך את מכירה את יהודה? מה קרה לך? אני מכירה אותו, כולם מכירים אותו. הוא הסבא סבא של רבא שוב, זה שהייתי איתו אתמול בלילה. מה? רגע. את מחכה לו? שנייה, את תמר הזונה! את תמר הזונה! הנה, עכשיו אני מבינה! כן, הצעיף שאת מתכסה איתו, והבגדים הזנותיים. די! חבל מה, תלכי, את מפריעה לי. חבל לך על הזמן. אני מחכה לו. תמר, הסיפור שלך כבר נכתב, הסוף ידוע. אני רות, אני זאת שאמורה לתקן אותך. לא, זה אני. לא, אני הכוכבת, אני אמורה לתקן אותך. את יצאת לא טוב, בחלק מהמקרים, אני יצאתי מעולה, תראי. מה, אז הזמן שלי נגמר? נגמר מותק, את יכולה ללכת הביתה, לבית אביך, שוב. תחכי עד ששלה יגדל.